טוב, ברוכים הבאים לשיחת המשקיעים של אלוני חץ לסקירת תוצאות לרבעון השלישי לשנת 2023. כבכל שיחה אנחנו מזמינים אתכם להעביר שאלות במהלך השיחה דרך ה-Q&A של הזום. מי שמעדיף יכול לשלוח אליי, עודד בן חורין מקשרי משקיעים, הודעה ישירות לוואטסאפ. איתנו היום בשיחה נתן חץ, מנכ"ל החברה, ואורן פרנקל, סמנכ"ל הכספים. לפני שאני מעביר את זכות הדיבור לנתן, ברצוני לציין כי מלבד נתונים היסטוריים שימסרו, כל הנתונים והתוצאות שהזכרו בשיחה זו אינן תחזיות עתידיות וכוללות סיכונים ואי ודאות. תוצאותיה של החברה עלולות להיות שונות באופן מהותי בשל גורמים שונים כפי שמפורט בתשקיף החברה ובדיווחיה הנפשיות. אני מעביר כרגע את רשות הדיבור לנתן. נתן, בבקשה. בוקר טוב לכולם בעוד יום של מלחמת חרבות ברזל מה שנקרא. אנחנו נתחיל את השיחה בסקירה קטנה ככה של כל אחת מההשקעות מלמעלה והמציאות איפה אנחנו נמצאים, ואחרי זה אנחנו ניכנס. מוטי מה-7 באוקטובר בצו 8, כבר 6.5 שבועות, ונקווה שהוא גם ישתחרר בעתיד הקרוב והנראה לעין. אז ככה, קודם כל, אתם יודעים, יש הבדל גדול בין השווקים השונים שבהם אנחנו נמצאים. ישראל עולם אחד, ארצות הברית עולם שני, אנגליה עולם שלישי, ואנרג'יקס תחום בכלל אחר שמתנהג אחרת מכל שאר הדברים. בעיקרון, כמו שאתם יודעים, אנחנו דיווחנו כבר לפני כחודש על נושא של המשך שערוכים שליליים בהשקעות שלנו באנגליה ובארצות הברית. צריך לקחת את זה בקונטקסט הכללי של מתחילת הקורונה, כמו שאתם יודעים, עם נושא העבודה מהבית, לא עבודה מהבית, ובינתיים וושינגטון שהיא עיר ממשלית, אז אנחנו רואים שעד היום הממשל בכל ארצות הברית לא נתן הנחיה ברורה לעובדים לחזור לעבודה, וכשהוא התחיל לדבר על זה, אז ועדי העובדים התחילו לדבר איתו על תוספות שכר, אם הוא מבקש שהם יחזרו לעבוד יותר במשרדים. ובוושינגטון הנתונים הם די מדהימים, שבסדר גודל של הממשל הוא באזור 30% חזרה לעבודה מהמשרדים בחלק מהימים, והעסקים, כל שאר העסקים ברמה של 60-65%. כך שיש הבדל גדול מאוד בין המגזר הפרטי למגזר הממשל, וישנה בחירות גם שם, ולכן כנראה הממשל, למרות שכל מיני סוכניות של הממשל התחילו כבר להגדיר שמ-1 לינואר הם רוצות כבר את העובדים בכך וכך בימים במשרד, זה משפיע כמובן על העיר כולה ועל המסחר בעיר ועל השימוש ברכבת התחתית וכו'. ואנחנו מאמינים שהנושא הזה במהלך השנה הבאה יתפוס את הכיוון הנכון. דבר שני שמשפיע בארצות הברית מאוד זה נושא המימון. עדיין יש כמעט ואין מימון, והמערכות הבנקאיות שזה חלק מהמערכות המימון, והקרנות פנסיה שזה חלק אחר, ובעיקר כל נושא הכסף האג"חי שזה הכסף הגדול אין כרגע חידושים, ויחסית הבעיה היא בעיה קשה, והיא זאת שלמעשה גורמת לשוק לעצור ולאט לאט להידרדר. הסיפור של הריבית כמובן, שעלתה באופן די משמעותי בשנה וחצי האחרונות, כולנו מכירים את סיפור הריבית. מצד שני, החדשות הטובות אפשר להגיד זה, שכנראה האינפלציה הודברה בארצות הברית, וכמו שגם בישראל היא נראית שהודברה, כמו שגם באנגליה הכל נראה, ולכן אני חושב שאיפשהו לקראת אמצע השנה הבאה, הערכה היא שאנחנו נדע כבר את הכיוון שמתי תתחלנה הורדות ריבית, כי כרגע כנראה עניין של העלאות הריבית מאחורינו, ככה זה נראה לפי, ואני לא כלכלן דגול, אבל זה מה שמראים כל הגרפים, וזה מה שמראים כולם, שבכל זאת האינפלציה בחודשים, אם חששו לפני שנה מהיפר אינפלציה של 8%, 9%, באנגליה היה 11-12%, אז אנחנו רואים גם בארץ ירידה מאזור של 5 כבר לאזור של 3 ומשהו, ואני רואה את כל החזאים שמדברים שבסוף שנה הבאה אנחנו כבר נהיה באזור ה-2%, 2.2% בארץ. בארצות הברית, שוב, גם ירידה לכיוון השנייה עם 2.5%. באנגליה אנחנו כבר ירדנו מ-11 לאזור ה-5 וגם כן 6 וגם צופים להמשך ירידה, מה שאומר שכנראה כולם מחכים לפד
שיסמן בדגל שהוא הפסיק להעלות את הריבית, והוא יתחיל לדבר שבעוד רבעון או 2 או 3, אני לא אומר, זה לא כרגע יקרה, זה כנראה יקרה בעוד 3, 4, 5 חודשים, הוא יסמן שהגענו ולוקחים, ואז השווקים יקבלו שינוי משמעותי. ועוד נקודה שצריך לזכור, שבמימונים בכלל, תמיד בכל מימון יש למעשה במערכות, אם זה במערכות הבנקאיות או ב-CMBS וכו', יש LTV, נותנים לך הלוואה ומתייחסים ל-loan to value תמיד כאיזשהו מדד, ומתייחסים ליחס הכיסוי, יחס כיסוי ריבית זה כמה NOI יש לך לעומת הריבית שאתה צריך לשלם. בשנה האחרונה, בעקבות העלאת הריבית, תמיד יחס הכיסוי לא היה הדבר הבעייתי, אלא תמיד היה LTV. כרגע, מה שקרה ברוב המקומות, שהלוואה שלקחת וקיבלת ריבית ב4.5%, ומאחר והגיע מועד פירעונה, ואתה צריך לשלם ריבית כרגע של סדר גודל של 6-7%, תלוי 7.5%, אז פתאום הבעיה היא שה-LTV הוא לא הבעייתי, הבעייתי הוא היחס כיסוי. וזה גורם לזה שגם בנכסים טובים, יש לך נכס ששווה $100 מיליון, ויש לך עליו הלוואה של $50 מיליון, פתאום היחס כיסוי נהיה בעייתי, והבנק אומר, הגעת לפירעון של ההלוואה, אז אני, אומנם בשווי אין לי בעיה, אבל ביחס הכיסוי יש לי בעיה, ולכן אתה צריך לפרוע, במקום, אני אחדש לך לא $50 מיליון, או פאונד, אני אחדש לך 40 מיליון. כדי לשמור, ועל 40 מיליון האלה, הריבית יוצאת יותר גבוהה או דומה למה ששילמת על $50 מיליון קודם. כך שיש מקומות שאתה צריך להביא הון עצמי כדי לפרוע את ההלוואה, לפרוע חלק מההלוואה. יש מקומות בכלל, כמו שקרה בקר, ואמרנו את זה גם ברבעון הקודם, אפילו לפני כמה חודשים, שלמשל, אחד הנכסים של קר, שהגיע מועד פירעונו בספטמבר, אמרנו לה, זה CMBS, הנכס שווה פחות או יותר כמו הלוואה, למעשה אפילו פחות מהלוואה, אמרנו ל-CMBS, תודה רבה, קחו את המפתחות, אנחנו מעבירים לידכם את הנכס, פורמלית, מה שצריך להבין גם, רוצה להעביר להם את הנכס, הם לא כל כך רוצים לקחת אותו. כי כדי לקחת את ההעברה של הנכס פורמלית בטאבו, עולה במס רכישה ועולה בכל מיני עלויות, אז ה-CMBS אומר, תמשיך אתה להחזיק, כל התזרים מזומנים מהנכס הולך לקרן של ה-CMBS, אבל תמשיך לנהל לי את הנכס, תמשיך זה, אתה לא משקיע בנכס כמובן כלום, זה קופסה סגורה, במקרה של קר, כשנצליח להעביר את הנכס על שם ה-CMBS, אז אפילו יירשם רווח, כי החוב יותר גדול משווי הנכס, אבל העניינים החשבונאיים, אז אתה ממשיך לרשום עכשיו על הכנסות מסחר דירה, אתה רושם הוצאות ריבית, כקר, אבל למעשה זה קופסה סגורה שהיא חסרת כל משמעות כלכלית מבחינת קר. אנחנו בסך הכל, בכל החברות, בתזרימי המזומנים אין שום בעיה, הדיבידנדים שהחברות משלמות, כולם ממשיכות לשלם דיבידנדים באותו היקפים שהם שילמו פחות או יותר, כמובן גם אמות, גם אנרג'יקס, גם בקר אנחנו עושים דריפ, זאת אומרת אנחנו את הדיבידנד אנחנו משקיעים בחזרה בחברה, רוב בעלי המניות עושים את זה, יש בעלי מניות קטנים שלא עושים את זה, ובברוקטון גם כן התזרימים ה-FFO גדל, בקר יש FFO דומה, אין לנו שום דבר משמעותי בחברות האלה, אנחנו בקר מבחינת דרישות הוניות, קר בשנה הבאה לא צריכה הון מבעלי המניות, היא מסתדרת לבד עם מה שיש לה, צריך לזכור שקר גם אחרי נכס אחד ב$250 מיליון לפני כחודשיים, שכל הכסף הזה רובו כמעט שימש להקטנת קווים, ויש לקר קווים בהיקף של כמה מאות מיליוני דולרים לא מנוצלים, שבהם היא יכולה להשתמש במהלך השנה הקרובה ככל שהיא תידרש, ולכן בקר לא יידרש שום הזרמת הון. באנגליה, בברוקטון, אנחנו מניחים שתידרשנה, יש לנו חידושי הלוואות באפריל ובספטמבר, אנחנו מניחים שאם רמות הריביות לא ישתנו באופן משמעותי עד אותה תקופה, אנחנו נצטרך להקטין את ההלוואות האלה בהיקף של 10-20%, זאת אומרת אם יש הלוואה של 100 נצטרך לפרוע 20 ולהמשיך עם 80, ולזה אנחנו נצטרך להזרים הון לחברה, אבל זה הקטנה, זה עניין מאזני. בברוקטון יש עוד נושא אחד, אנחנו צריכים להחליט אם אנחנו, ונחליט את זה בחודש-חודשיים הקרובים, יש לנו את פרויקט דופטייל, שזה פרויקט בנייה של מגדל משרדים של כ-50,000 מטר באמצע הסיטי של לונדון,
והבנייה של הפרויקט הזה מחולקת לשני חלקים. יש כשנה וחצי של הריסת מבנים קיימים, חפירות, ניקוי השטח, מסירה לפי החוקים בלונדון צריכים לעבור קבוצה ארכיאולוגית שבודקת את השטח שאין בה איזה שאריות ארכיאולוגיות. בצור זה שנה וחצי של ליישר ולגמור את כל האירוע הזה, שצריך להשקיע בו כ-60 מיליון פאונד, ואחרי זה הבנייה היא שנתיים וחצי, שרק אז אפשר להחליט בעוד שנה וחצי האם אנחנו מתרוממים בבניין או לא. אם נחליט לא לעשות את זה השנה, זה אומר שמכל רגע שמחליטים זה 4 שנים, אנחנו תחת ההרגשה שאת השנה וחצי הזאת כדאי לחסוך ולהשקיע את הכסף ולהתחיל בהקמה, בהריסה של המבנים הקיימים ובהכנת התשתית, כדי שנוכל ללחוץ על הכפתור בעוד שנה וחצי, שאם יש לנו סוחר ומימון, נוכל להקים את הבניין. צריך להבין, וגם אורן התייחס לזה, ישנה תופעה ברורה של flight to quality. כל הבניינים החדשים, גם בוושינגטון, גם בבוסטון, גם בלונדון, גם בישראל, שיעורי התפוסה בהם הם כמעט 100%. הבעיה של התפוסות וירידת המחירים וירידת מחירי השכירויות והבעיה להשכיר זה בבניינים ישנים יותר. ישנים זה בניינים בני 10 שנים פלוס, שהם דרך אגב רוב המלאי שישנו. אבל הבניינים החדשים גם יש היקף קטן של בניינים חדשים שהתחילו להיבנות, ולכן יש כל בניין חדש, ודוגמה זה בבוסטון שיקר הקים הבניין של 1,000,000 סקוור פיט, הושכר במלואו במחירים מצוינים, התחילה האכלוס במהלך השנה, ייגמר האכלוס במהלך שנה הבאה, ולכן, וגם רואים שיש עליית מחירים בדמי השכירות בבניינים החדשים, לעומת ירידת מחירים בדמי השכירות בבניינים הישנים. כך שנתתי פה איזו סקירה כזאת מלמעלה, אני רוצה להתייחס עוד במילה אחת לישראל. בעקבות המלחמה אנחנו החלטנו לעשות 2 פעולות באלוני חץ, שהן היו פעולות הגנתיות, מה שנקרא, ופעולות כדי, אף אחד לא יודע לאן נגיע, ולא ידענו יהיה חיזבאללה, לא יהיה חיזבאללה, יהיה פיחות גדול, לא יהיה פיחות גדול. רצינו בכל זאת להגן על קטסטרופות, ועשינו 2 פעולות. פעולה אחת זה שמדיניות הגידור שלנו, שהייתה עד לפני 3-4 שנים, חזרנו למדיניות הגידור שהייתה עד לפני 3-4 שנים, וה3-4 שנים האחרונות הייתה לנו מדיניות גידור שבערך 40-45% מההון שלנו הוא קודם כל בשקלים, והיתרה מחולקת על פני ההשקעות, כך שיצא שהיינו באזור ה-25% חשופים למטבע, לסטרלינג ולדולר, וחזרנו למדיניות ארוכת הטווח שהייתה עד לפני 3 שנים, שבה אנחנו העלינו את החשיפה למטבעות, מתוך מחשבה שיש סיכוי שיהיה פיחות, ואנחנו לא רוצים להיפגע, אנחנו רוצים, ככל שיהיה פיחות גדול יותר, הנכסים שלנו שווים יותר, וחשבנו שאנחנו חוזרים למדיניות הרגילה, שכרגע כ-45% מההון שלנו הוא במטבע, וכ-55% הוא בשקלים. כך שזה דבר אחד שעשינו, וכתוצאה למעשה הגדלנו חשיפה למטבע בסדר גודל של 20%. דבר שני שעשינו, כמו שאתם יודעים, גיוס במחיר די יקר, של כ-230 מיליון שקל של הון עצמי פה בהרחבת אג"חים, כדי שוב לקבל עוד קצת קרית של מזומנים למקרה שהמצב יהיה הרבה יותר גרוע. גם כשזה קרה אמרנו הלוואי שאנחנו טועים ושהריבית תרד חזק ושבעוד 3-4 חודשים הריבית במקום 7 תהיה 5. בסך הכל, אז אלה 2 פעולות שעשינו הגנתיות ממש בתחילת המלחמה, איפשהו בשבועיים הראשונים של המלחמה, ובינתיים אנחנו שמחים שלא בינתיים, אני אומר את המילה בינתיים, כי אף אחד לא יודע איך דברים יתפתחו. אני חושב שעוד מילה אחת לגבי אמות, הייתה שיחת ועידה, שמעתם אותה. אמות היא נושאת מטוסים מאוד מאוד גדולה, המסחר בה הוא 17%, מתוכו שליש זה סופרים וכל מיני דברים שלא קרה להם כלום, 12%. הענף בחודש אוקטובר פחות או יותר נתן דחייה של תשלום של השכר דירה, דחייה, לא ויתור, כי מקבלים עכשיו פיצוי מהממשלה וכו', והפגיעה באמות היא מינורית, לא תהיה פגיעה באמות, זה משהו זניח לחלוטין. אמות שנתנה תחזית בתחילת השנה, לפני ההפיכה, בתחילת ההפיכה המשטרית, מה שנקרא, בלי עניין מלחמה וכו', הודיעה שהיא תעמוד בתחזיות השנתיות שלה,
מה שהיא אמרה במרץ, היא תעמוד בסוף השנה עם כל הבעיות שהיו השנה. אני חושב שזה מראה כמה המשחטת הזאת או הנושאת מטוסים הזאת היא חזקה וגדולה. עמוד גם עשתה גיוסי הון ולמעשה אין לה צרכי הון עד אמצע או סוף שנה הבאה בכלל. יש לה קווים, גם באלוני חץ יש קווים לא מנוצלים בהיקף של כ-550 מיליון שקל, בעמות מעל מיליארד, כך שאנחנו בנויים מאוד טוב מבחינה הזאת. ועוד מילה אחת על אנרג'יקס. אנרג'יקס ממשיכה פעילות בארצות הברית, קיבלה רוח גבית מאוד חזקה השנה כתוצאה מהעברת חקיקה שגם תומכת באנרגיה מתחדשת וגם תומכת ב-Made in USA, ואנרג'יקס עשתה עסקה גדולה מאוד של רכישת פאנלים לשנים הקרובות, תוצרת ארצות הברית, ואנחנו רואים שם בפרויקטים שאנחנו בהקמה תשואות של דו-ספרתיות על ההון העצמי לפני מימון של ההון העצמי עצמו, כך שסך הכל זה נראה בסדר גמור. בפולין היו בחירות ועלתה ממשלה, עולה ממשלה שהיא לקודמת גם כאמרו דמוקרטית, אבל זה רק היה בשם, כן? הקודמת הייתה דוגמה לביבי נתניהו, מה לעשות פה, אבל עולה ממשלה שהיא יותר מקובלת על המערב, היא גם מאוד פרו-ירוק, בהבדל מהממשלה הקודמת, וזה נראה שזה יקבל רוח גבית גם בנושא הזה שם. מעבר לזה, אני רוצה עוד משפט אחד להגיד בנושא השערוכים. אם מסתכלים על הסתכלות של 5 שנים אחרונות בערך, אז בשלוש השנים 19, 20, 21, היו לנו בקבוצה שערוכים חיוביים. החלק של אלוני חץ היה שערוכים חיוביים כ2 מיליארד, וכרגע אם אנחנו מסתכלים על 2022 ו-2023, יש לנו שערוכים שליליים של כ2.1 מיליארד. זאת אומרת, אנחנו איפשהו מחזירים את זה, כשדרך אגב, צריך לשים לב, רוב השערוכים השליליים הם בקר, היה סדר גודל של $1 מיליארד שערוכים שליליים בשנתיים בקר עצמה, שחלקנו מתוך זה כמובן הוא 47-48%. אבל בקר הייתה המכה העיקרית בשערוכים, בברוקטון יש בשלוש שנים האחרונות נטו שערוכים חיוביים, כמובן בעמות יש שערוכים חיוביים, המכה הגדולה הייתה בקר, ואנחנו מניחים שאיפשהו, עוד לא הגענו לסוף בכל הדברים האלה, אנחנו מניחים שבחודשים הקרובים, כנראה עד שלא יראו שכיוון הריבית התייצבה וכו' ומתחיל מימון, אז יכול להיות שאנחנו עדיין יהיו עוד קצת שערוכים שליליים, אבל כשאנחנו מתחילים להנחיתה הרכה, מגיעים להנחיתה הרכה, וברגע שכולם יבינו שהמשחק נגמר של עליית הריבית והריבית ארוכת הטווח מתחילה להשתנות בגלל אינפלציה, וראינו את זה בתנועה די חזקה אחרי הפרסום של הנתונים בארצות הברית של האינפלציה שהפתיעו ב-0.01, משהו קטן מאוד, אז ראינו שהאג"ח של האג"חים עשו תיקון גדול, וכרגע כבר הם נמצאים מתחת ל4.5, כשהם היו לפני חודש נגעו מעל 5, 10 שנים, ונראה, ככה זה נראה שאנחנו מתחילים לזה, ואתם יודעים, ברגע שהדברים השתנו, אז השווקים מגיבים הרבה יותר מהר ממה גם הריטים יקבלו את השינוי החיובי. ראינו באותו יום שהתפרסמו התוצאות, בוסטון פרופרטיז עלתה ב-12%, באותו יום שבה התפרסמו נתוני המדד, שכאילו הפתיעו קצת בארצות הברית לטובה. אני חושב שנתתי ככה בסקירה מלמעלה את המצב בכל הקבוצה, ואנחנו צריכים לעבור להערכתי כולנו את 2024, קודם כל בישראל כמובן, נקווה ש-2024 תהיה שנה של יציאה מהחושך הגדול שהיינו ב-2023, גם הצד הפוליטי, גם כמובן המכה הגדולה של המלחמה הזאת, שמצד שני נהפוך את המכה הזאת להזדמנות אדירה בישראל, בכל זאת לשנות כיוון גם בהסתכלות שלנו על דברים, וגם להתחיל לחשוב קצת יותר, לא מהיום למחר, אלא לחשוב בכל זאת אסטרטגית על 10 ו-20 שנה קדימה, להשקיע בתשתיות תחבורה כמו שצריך, ומהר להשקיע בתשתיות כלכליות, בתי חולים, חינוך, אלה בסוף הדברים החשובים, וככל שממשלה שתהיה, כל ממשלה שתהיה, תבין את זה, תבין שהיא צריכה להסתכל על טווחים הארוכים, ולא לזלזל בשום דבר בטווח הקצר, אז אני בטוח שעם ישראל ידע להפוך את הלימון של 7 לאוקטובר ללימונדה להרבה שנים קדימה. אני מציע שאורן, בוא תתייחס יותר עכשיו
פעילויות שלנו בקר ובבוסטון ובלונדון עם נתונים קצת על השווקים האלה. בואי ננסה לשתף מסך פה, נראה אם אני אצליח. אשתדל לא לחזור על נתונים שנתן הציג, למעשה נתן עבר כל נקודות החשובות. הדברים העיקריים ליציאה ממשבר הנדל"ן, כמו שנתן אמר, זה סיום משבר הנזילות, הורדת הריבית, כמו שראינו שהאינפלציה בארצות הברית היא ירדה לאזור של 3%. אם יורדים קצת לדיטל, זה אפילו יותר מהדבר הזה, אינפלציית הליבה ב5 חודשים הראשונים של השנה הייתה מעל 5%, עם אינפלציית הליבה זה בלי מזון ואנרגיה, ב5 חודשים השניים שנסתברים באוקטובר, 2.8, זאת אומרת, זה נראה כמו משהו מתמשך. אנחנו מקווים שזה ייתן ביטחון גם למשקיעים וגם למערכת הבנקאית, גם לפתוח את שעריה ולהעניק אשראי לנדל"ן מניב. למעשה הבנקים סגורים בארצות הברית לנדל"ן מניב מאוגוסט-ספטמבר שנה שעברה. זה לא הייתה הוראה רגולטורית של הפד, אבל בקשה של הפד, והבנק האמריקאי מצייתים לבקשות. למעשה השוק למעשה הוא די מיובש ולא אפשרות לקבלת אשראי. קבלת אשראי כמובן פוגעת בהיקף העסקאות, כמו שאתם יודעים, היקף העסקאות בארצות הברית ירד באופן משמעותי, פוגע בוולואציות, כי מי שעושה עסקה כמעט בהון עצמי, אבל גם פוגע בתפעול של בניינים קיימים, בארצות הברית להכניס דיירים חדשים לבניין, והחלפת חוזים, בדרך כלל צריך להביא כסף מהבית, TI וכיוצא מזה, או שלשחקנים אין והבנק לא נותן, או שלשחקנים יש והם לא רוצים לתת, כי ההלוואה הקרובה בנן ריקוס לשווי ההלוואה עצמה, זאת אומרת, זה עושה דיסטרפשן מלא למערכת, והכוונה או התקווה, מה שנראה כמו השתלטות על האינפלציה, תאפשר בשנה הבאה למערכת הבנקאית לפתוח את שעריה, ושוק הנדל"ן לחזור ולהפעיל את המנוע ולפעול. נתן אמר את זה במילה אחת, soft landing, אני חושב שלפני שנה מרבית הכלכלנים בארצות הברית לא חשבו ש-soft landing זה אפשרי, ואגב, ב-80 שנה האחרונות, הפד לא הצליח לדכא אינפלציה ב-soft landing, נראה שקצת כלכלנים מקבלים את העובדה שאנחנו כנראה הולכים לסוף לנדינג, זה קצת יותר חשוב לנדל"ן מניב מתעשיות אחרות, כי נדל"ן מניב בסוף צריך שעובדים יבואו למשרדים ושיהיו בחברות עצמה, בסוף לנדינג זה אומר לא רק היעדר, זאת אומרת צמיחה חיובית, אלא זה אומר שגם היעדר פיטורים, לפחות לעכשיו, להיום, האבטלה בארצות הברית מתחת ל4%, וברבעון האחרון נוספו 200,000 משרות. זאת אומרת, עושה רושם שנדל"ן מניב ייהנה ככל שזה באמת יהיה soft landing. נקודה חשובה שנתן ציין זה מה זה הוודאות של עבודה מהבית או חזרה למשרדים. זה שתהיה קונבנציה, לא חשוב מה היא, חשובה מאוד לנדל"ן מניב, כי בחיתום מי שקונה בניין יהיה לו ודאות מה זה, והוא לא יקנוס את החיתום עצמו, ותהיה ודאות מה זה עבודה מהבית, מה שלפני 2-3 קורות. נראה שלפחות יש חזרה של עובדים לארצות הברית, ובאזורים שאנחנו פעילים, תכף אני חייב להיות בצורה יותר מדויקת, זה כבר מגיע למעל 60%, ואני מקווה שהמגמה הזאת תימשך ב-24. בדקות האחרונות אני אתן קצת הרבה נתונים נושא של מקרו-כלכלה על נדל"ן מניב, אבל אני אומר מראש, כל הכוונה שלי בכל הנתונים שאני אציין זה להמחיש את הבידול המשמעותי שיש בנכסים באותה טריטוריה, יש הבדל משמעותי בסטטיסטיקה בין טרופי לבין A חדש, לבין A שהוא מעל 15 שנבנה לפני 2015 הוא פחות מוצלח, ו-C ו-B בכלל נמצאים בעולם שונה לגמרי באותו טריטוריה, ואני אמחש את זה גם בוושינגטון וגם בבוסטון, המקומות שקר פעילה בהם. מרבית הנתונים שאני אתייחס אליהם דווקא לארצות הברית, כי ארצות הברית חווה משבר נדל"ן קשה בשנה וחצי האחרונות, לעומת שווקים אחרים שאנחנו פעילים בהם, ארצות בריטניה שיותר קרובה לישראל, ובישראל ללא המלחמה והסוגיות המשפטיות כנראה לא הייתה חווה משבר בכלל או משברון בכלל. וושינגטון קר, 65% מהפורטפוליו של קר הוא נמצא בוושינגטון, גודל השוק סדר גודל של 130 מיליון רגל. יש גם במהלך הרבעון השלישי ספיגה שלילית של שטחים, סדר גודל של 400,000 רגל. אגב, התופעה הזאת היא תופעה שכבר מהקורונה יש כל רבעון ורבעון ספיגה שלישית בוושינגטון, אבל הנתון המעניין זה שבניינים טובים, ותכף אני אגיד מה זה בניינים טובים, יש להם ספיגה חיובית בכל הרבעונים, זאת אומרת ספיגה חיובית של 300,000 רגל ומעלה בבניינים טובים, זאת אומרת שהספיגה השלילית בבניינים שאינם טובים היא משמעותית הרבה יותר מהממוצע. הדבר הזה מוביל לכך שיש בידול משמעותי בווייקנסי בסוגי בניינים. בבנייני טרופי, וחלק הרים מהבניינים של קר עם בנייני טרופי, הווייקנסי הוא 12%, הווייקנסי יחסית גבוה למגדלי טרופי,
למרות שבוושינגטון עצמה זה בין 17 ל-20%, תלוי באיזה רבעון אנחנו מדענו את הדבר הזה. קלאס B כבר נמצא בווקנסי של 16%, וקלאס C כבר נמצא בווקנסי של 22%. זאת אומרת, הפערים משמעותיים. אני אגיד אותו נתון מזווית אחרת, 90% מהווקנסי בוושינגטון נמצא במגדלי קלאס B וקלאס C, או 40% מהווקנסי מתרכז בסך הכל ב10% מהמלאי. זאת אומרת שיש פה בניינים שהם ביג טיים לוזר, והבניינים הטובים יהיו הווינר שיקחו את הכל. עכשיו הדבר הזה גם מתבטא בפערי מחירים, לכאורה היינו מצפים שאם יש וקנסי כל כך גבוה בקלאס B, זה ישפיע על המחירים בבניינים האחרים. אז הפערי מחירים, שאני אומר מחירים זה שכר דירה לרגל, בטרופי הפרמיה שלו 25% מעל מגדלי A, זאת אומרת אם בממוצע בוושינגטון זה $86 לרגל בטרופי, בקלאס A זה סדר גודל של $70 לרגל, כלומר פער של 20%, 25%, יש גם פער של 25% בין A ל-B ופער של כמעט 20% בין B ל-C. זאת אומרת לא רק שהמגדלים הטובים חסינים יותר מווקנסים, גם שומרים על פערי מחירים משמעותיים. לא מפתיע שבוושינגטון כמעט אין בנייה, נכון לעכשיו יש 4 מגדלים בבנייה בוושינגטון בהיקף של 1,000,000 רגל רבוע, זה שום דבר לעומת שוק של מעל 130 מיליון רגל רבוע, וכבר מעל 50% כבר מוזכר מראש. יש עוד תופעה שמעניין מה תהיה העוצמה שלה, שדי הרבה מבני משרדים שהם הולכים להיות מגדלי זומבי, 30 מבנים בוושינגטון, עוסקים בשלב כזה או אחר בתיכונים של הסבה לדירות למגורים. אני לא מאמין שכולם יהפכו לדירות למגורים, אבל אם כולם יהפכו לדירות למגורים זה עוד 7,200 דירות בוושינגטון עצמה. זה סדר גודל של 6.2 מיליון סקוואר פוט משרדים, יעשה קונברשן, אם יעשה את הדבר הזה למגורים, זה סדר גודל של מעל 4% מהמלאי. אני מניח שלא הכל, כולם בוחנים, לא כולם יעשו, אבל 25% מהם, מהמספרים שאמרתי, יצאו לדרך. זאת אומרת, יש פה תופעה שבניינים הפכו להיות למגורים. גם קארל לפעמים לומדת את האפשרות במגדלים פחות מוצלחים שלה, את האפשרות לעשות קונברשן ואת המשמעות של הדבר הזה. מבחינת פעילות ליסינג ברבעון, מתחילת השנה היה עסקאות או מתעניינים או חברות שמנהלות משא ומתן לליסינג או חתמו, שסדר גודל של 5 מיליון סקוואר פוט. מה שמעניין בנתון הזה זה לא ה5, ש50% מזה נסע ברבעון 3. כלומר, היקף פעילות הליסינג ברבעון 3 היא שווה להיקף פעילות הליסינג של רבעון 1 ו-2. אנחנו מקווים שזה מגמה, תחילת מגמה. נכון שהרבעון הזה קצת נוטה לטובה, אגב, מעל 50% מזה זה ממשל, וגם זו בשורה טובה, כי הממשל בעשור האחרון צמצם שטחים באופן ניכר. אני מקווה שיש גבול לכמה שטחים הממשל יכול לצמצם, אני מקווה שאנחנו נקרא סוף התהליך. הסטטיסטיקה קצת טובה יותר ברבעון הזה, כי ה-SEC חתם על 2 מגדלים של 1,000,000 סקוואר פוט בוושינגטון. אני מניח שלא כל רבעון ייפגש בעסקה של גורם ממשלתי שעושה עסקה של 1,000,000 סקוואר פוט. סאבליס, אין הבדל משמעותי בהיקפי הסאבליס בין הרבעון הזה לרבעון הקודם, זאת אומרת אין גידול. החיסרון של הסאבליס מבחינתנו שהמחירים בו נמוכים יותר, בדרך כלל המחירים של נמוכים ב-25% ממחיר של מגדל רגיל שמתחרה בו. הבשורה הטובה מבחינתנו ש50% מהסאבליס נמצא במגדלי BBC שהם בכלל לא המגדלים שמתחרים במלאי של קאר עצמה ופחות משפיע. אני חושב שמוטי ציין את זה ברבעון הקודם, בשיחה הקודמת. כבר ברבעון הקודם ראינו שיש עצירה של גובה האינסנטיב של לנדלורדים נותנים לסוחרים, נושא של פרי רנט ו-TI. זה לא רק בגלל זה לא כלכלי, אני מניח שזה גם כי אין מימון וכבר אין יכולת אפילו תזרימית לפעמים ללנדלורדים לתת את הדבר הזה. אני שמח שזה גם נשאר ברבעון הזה, ואפילו רואים שיש קצת צמצום, עדיין לא רדיקלי, לא משמעותי, צמצום באינסנטיבים, אבל זה תחילה, אני קורא לזה תחילה של מגמה. נתן דיבר על זה שבוושינגטון רואים ב 60% מהעובדים חוזרים, והאמריקאים מודדים את זה בנסועה של הרכבת, ומודדים את זה בכמה סלפונים יש וכמה שערים נפתחים, בכל מדד שלא מסתכלים 60% מהעובדים חוזרים לעבודה, בדרך כלל זה בשלישי, רביעי, חמישי, המשרד כמעט מלא, שני זה מג'עג'ע, ושישי זה חגיגה של העובדים עובדים מהבית, או לא עובדים מהבית, אני מקווה שעובדים מהבית, אבל לפחות לא מגיעים למשרדים. עובדי הממשלה, כמו שנתן אמר, בערך 30% מגיעים למשרדים. לפחות הבשורה הטובה, שאני כבר ראיתי פרסום של 11 סוכניות ממשל, אני לא יודע כמה סוכניות ממשל יש בוושינגטון, אבל כנראה שמייצגים בערך 25% מכוח האדם של עובדי הממשל בוושינגטון עצמה,
שכבר הם נתנו הוראות של בין 4 ל8 ימים בשבועיים, הם לא נותנים הוראה שבועית, אלא הוראה כאילו bi-weekly, דו-שבועית, ויש שם הוראות של מינימום הגעה לעבודה בין 4 ל8 ימים, תלוי באיזה סוכנות, להגיע בשבועיים. אני מתחילת השנה הבאה, אני מקווה שזו תחילת מגמה והמשך הדרך זה ישתפר. ואני קופץ לבוסטון, 30% מהפורטפוליו של קר של בוסטון, גודל השוק כמעט 70 מיליון סקוואר פוט. אני מזכיר שלאלון יחץ יש עוד אינטרסים בבוסטון, אנחנו משקיעים בשלושה בניינים, ב-55% בשלושה בניינים, השותף שלנו של אוקספורד, שותף נהדר. אז מעבר לפעילות של קר, יש לנו עדיין מסורתית עוד לפני שקר הגיע לבוסטון, חשיפה לבוסטון. גם בבוסטון הווייקנסי הוא די גבוה, במונחים של בוסטון, הוא נושק כבר ל-20%, או 19.6%, וגם שם התופעה של ה-flight to quality היא אגרסיבית. 50% מהווייקנסי גם שם מתרכז רק ב10% מהמלאי, וגם שם בעניינים טובים נהנים משיעורי תפוסה גבוהים, ובעניינים שאינם טובים סופגים את כל הווייקנסי. פעילות הליסינג ברבעון השלישי בבוסטון מרגישים התעוררות, ויש גידול של פעילות של הליסינג ברבעון 3 מעל 15% לעומת רבעון 2 השנה, ומעל 30% לעומת שנה שעברה. יש גם תחושה של לקוחות גדולים, לעסקאות גדולות חוזרים למשחק, ואם במהלך שנה שעברה והשנה ניהלו הוצאות ונמנעו מלעשות עסקאות, גם כנראה אם היה צריך, יש תחושה שהלקוחות הגדולים חוזרים ומנהלים משאים ומתן וחותמים על חוזים. ברבעון הזה רק 22% מהעסקאות שנחתמו זה עסקאות של טק וביו, ובוסטון זה שוק של מחקר ופיתוח, או זה סוג של המחקר. אנחנו מקווים לראות התפתחות בענף הזה ששיעור ההשכרות שלהם יהיה גבוה יותר. 55% מההשכרות זה מהתחום של פייננס, אינבסטמנט, ריל אסטייט וכיוצא בזה. כמעט 70% מהפעילות איתו בתוך ה-CBD, שכמעט כל הבניינים, גם של קר וגם שלנו עם אוקספורד, הם ב-CBD, למעט בניין אחד שנמצא בקיימברידג' בצד שני של הנהר. אני אראה את אותו נתון, כמו שאמרתי, בוושינגטון, רק מזווית אחרת, אלא פערי מחירים של הבניינים היום לרגל לעומת לפני הקורונה. הבניינים טרופי, המחירי שכר דירה לרגל הם כמעט 20% גבוהים יותר מהתקופה שלפני הקורונה, בקלאס A 7% לרגל לפני הקורונה, קלאס A שהוא ישן, נבנה לפני שנת 2015, המג'יק נאמבר הזה, מינוס 8% לעומת לפני הקורונה, ומגדלי B ו-C, השכר דירה לרגל היום הוא נמוך יותר בכמעט 15% לעומת לפני הקורונה. בנושא של סאבליס בבוסטון יש השתפרות קלה, זאת אומרת זה עדיין יחסית לא סכומים נמוכים, סדר גודל של 4.3 מיליון סקוואר פוט, אבל גם פה רואים התייצבות ואפילו ירידה של שטחים של סאבליס. גם גם בבוסטון יש כמה פוקטים בבוסטון, סיפורט, בק ביי, דאונטאון, פחות חשוב. אנחנו רואים שבפוקטים השונים בממוצע זה בין 50-70% חזרה לבית, תלוי באיזה פוקט, כי בכל פוקט יש מיקרו-כלכלה שונה, אבל בין 50-70% חוזרים הביתה, ורק האמריקאים מסוגלים למדוד כל דבר. אז האמריקאים מודדים שהנסועה בימי שלישי וחמישי של הרכבות גדולה בפי 1.5 מהנסועה של שני לשישי. אותה תופעה, אנשים באים באמצע השבוע לעבוד, בקצוות פחות. המלאי בבנייה, וגואם פרוגרס אני כבר מוציא את זה, שהוא בניין משמעותי של קר בבוסטון, 80% ממה שבתהליכי בנייה בבוסטון כבר מוזכר מראש. אם אני קופץ לפורטפוליו של קר עצמה, 85% מהפורטפוליו של קר הוא, זאת אומרת, עם תפוסה, לא מפתיע כי זה דומה לסטטיסטיקה של המגדלים מהסוג של קר. קר בערך 75-80% מהפורטפוליו שלה זה טרופי בקלאס A, ולכן זה לא מפתיע. המח"מ של הליסינג שלה זה 7.5 שנים, ופחות מ10% מהשטחים שלה נפתחים בשנה הבאה, שזו פוזיציה נוחה. עכשיו, כולנו קראנו שוויוורק פשטה את הרגל, וויוורק היא לקוח של קר, ויושבת בשני בניינים, היא יושבת לפניכם ביותר, ויושבת בשני בניינים. וויוורק, המחזור השנתי שלה, שמשוייך לקר, כי בבניין אחד קר מחזיקה 51%, בבניין אחר קר מחזיקה 100%, אז החלק היחסי של קר מההכנסות, זה הכנסות שנתיות של $5.5 מיליון. קר חילטה ערבויות, חלקה של קר בערבויות שחולטו לוויוורק, זה נושק ל$7 מיליון, זאת אומרת, revenue שנתי של שנה ורבע, זאת אומרת, שנת 24 כבר גבינו מראש, אם לא נצליח להזכיר את השטחים האלה, ב-25 אז נזרוקנו. השמאים של קר כבר לקחו את זה בחשבון, עוד לפני שקר וויוורק פשטה את הרגל,
לקחו את זה בחשבון את האירוע הזה, ופגעו בשמאויות של קר, ותכף כשנגיע לשמאויות אני אגיד כמה מה השמאויות השליליות שנובעות מהקליטת רגל של WeWork עצמה. כמו שנתן אמר, וגם מוטי הזכיר את זה בשיחה הקודמת, בניין של 16-15 בניין בהלוואה של נאן ריקוס, קר לא שילמה את התשלומים במועד הפירעון בספטמבר, ואנחנו בתהליך ארוך מאוד של החזרת המפתחות למערכת הבנקאית, במקרה הזה CMBS. היינו שמחים להוציא את המפתחות מהכיס ולמסור את זה מחר בבוקר, אבל זה לא יקרה. אני לא אחזור למה שנתן אמר, ההשפעה של זה על הדוחות הכספיים מזניחה, ומתי שזה למעשה, הטריגר זה יקרה בפועל, אפילו נרשום רווח של קארט, נרשום רווח של $10 מיליון ומעלה, כי צוברים פה גם ריבית של פיגום של 4% לשנה, וגם זה יימחק. אם אנחנו מדברים בהלוואות ופירעונות בשנת 24, לקאר יש הלוואה בסדר גודל של $60 מיליון, שנפרט באפריל שנה הבאה, נכס שנקרא 1700 ניו יורק. 1700 ניו יורק זה נכס שנמצא במרחק של 2 דקות הליכה מהווייט האוס, לוקיישן מצוין, משקיף על הפארק, הוא 100% מוכלס, למעשה חותמים בימים אלה על האחת חוזה בין 12 ל-15 שנה עם דייר מצוין, עם העלאת מחיר. נכס, אם אתה רוצה לקחת מימון בנקאי, זה הנכס הכי טוב, לקחתי אותו מימון בנקאי, והלוואה בו נפרד באפריל 24, הלוואה באותה עת הייתה סופר פלוס 160 בייסיס פוינט ספרד, ובזמנו גם נעלנו את הסופר במחיר נמוך, all in, הריבית בו הייתה 4.18, כמובן שאנחנו נשחלף את ההלוואה ונחזיק את הבניין. יעמדו בפנינו שתי חלופות, החלופה אחת לנצל מסגרות אשראי ובאמצעותם לפרוע את זה, או חלופה שנייה לקחת אשרות אשראי ל5 שנים כמו שמקובל בארצות הברית, ובאמצעות האשראי הזה לפרוע את הדבר הזה, לקראת אפריל נראה מה אנחנו יותר לעשות. מצד אחד במסגרות אשראי הספרד יחסית נמוך, 170 נקודות בסיס, אבל במסגרות אשראי אתה לוקח אשראי לסופר, שהספוט שלו היום סדר גודל של 5.3, אתה לוקח אשראי של 5 שנים, הספרד בנכס כזה, למרות שהוא נכס מצוין, יהיה כנראה בין 200 ל-225 נקודות בסיס בימים אלה. אגב, נכס כמו One Congress, שם אתה חייב ללכת ל-CMBS בגלל ההיקף שלו, הספרדים יכולים גם להיות 250 בייסיס פוינט, מצד שני הספרדים קופצים, מצד שני שאתה לוקח הלוואה ל5 שנים, אתה עושה סוואפ על הסופר ל5 שנים, מה שמוריד אותו מ-5.3 ל-4.3, כלומר אתה חוסך 100% בריבית, 1% בריבית בסיס. בקיצור, לקראת אפריל נחליט באיזה מסלול אנחנו בוחרים. יש לנו עוד נכס אחד, פן 2001, שעם הלוואה של $65 מיליון, שנפרד באוקטובר שנה הבאה, נכס פחות מוצלח, ואיתו אנחנו נצטרך לראות אם אנחנו נתנהג כמו 1700 ניו יורק ונשחלף לו את האשראי, או נתנהג בו כמו 16-15 ונתחיל את התהליך של החזקת המפתחות, תלוי מאוד איך השוק יתנהג ב-2024. אני כבר מדבר על הפורטפוליו, אז One Congress אני מזכיר, בעניין שמוזכר במלואו, נכון לספטמבר מוכלס רק 60%, מלוא האכלוס ייגמר במהלך שנה הבאה, ולכן יהיה תוספת פה משמעותית בשנה הבאה, סדר גודל של 25 מיליון מאכלוס הבניין הזה. כמו שנתן אמר, מכרנו את ה-L, וה-NOI יש לו במונחים שנתיים $12 מיליון, NOI במונחי הספרים של עד ספטמבר היה $7 מיליון, זאת אומרת, $7 מיליון האלה לא יהיו בשנה הבאה, כי הנכס נמכר. נקפוץ לרווחיות של קאר, קאר הפסידה בתקופה, שלמה התקופה זה 1-9, שאני אגיד רבעון זה הרבעון האחרון, קאר הפסידה בתקופה $425 מיליון, מתוך זה $475 מיליון זה שעורכים שליליים, ברבעון קאר הפסידה, אני מעגל למספרים עגולים $170 מיליון, מתוך זה שעורכים שליליים $185 מיליון, אם אני כבר מדבר שעורכים, כי זה למעשה המספר המשמעותי פה, ברבעון הזה אתה, כמו שאמרתי, שערוך של $185 מיליון, והוא נובע בעיקר אומרים לי לדבר יותר לאט? פחות, לדבר פחות, יותר לאט. 60 מיליון דולר נובע שהעורכים שנובעים מעלת קאפ רייט, 90 מיליון דולר נובע משיעור של מרקט אסמפשן, ששמאים עושים הערכות שווי, יש להם הרבה מאוד מרקט אסמפשן שלא קשורים לבניין, קשורים לתעשייה עצמה, וסדר גודל של 70 מיליון דולר זה שעורכים שליליים שנובעים בגלל אירועים שקרו בבניינים שלנו, שהשמים העריכו שיש לדייר אופציה להחזיר קומה ב-26, 7, 8, 9, שהוא יממש את זה, ואז לקחו את זה בשומות, וההשפעה של WeWork, השפעה של סדר גודל של 40 מיליון דולר שערוך לידים. אני קופץ רגע לבוסטון, שם אני רוצה להדגיש רק דבר אחד,
עברתי על הסליידים האלה. נתן אומר לי צריכים לצמצם, אז אני אקפוץ רק לכמה דוגמאות של בניינים, כי נתן אומר לי להתחיל לצמצם. לנו יש בניין עם אוקספורד, בניין שעבר הסבה למעבדות, למעשה ההסבה הסתיימה והתחלנו את התהליך של הליסינג שלו, הבניין כרגע בשווי שלנו מגיע למעלה 190 מיליון דולר, ההשקעות ב-TIS סדר גודל של 40 מיליון דולר נוספים, כלומר הוא יגיע לשווי של 220 מיליון דולר, לפי הערכות השמאי, ככל ששום דבר לא ישתנה מהיום, שווי סטבילייז יהיה 300 מיליון דולר, הנחת עבודה שיקח שנתיים לאכלס אותו. אני מציג את המספרים האלה לא כדי להגיד שיש פה פוטנציאל של שערכים של 70 מיליון דולר, כדי להראות כמה השמאים קונסים מניגוד לעבר vacancy. למעשה פה השמאים משאיר פה 30% רווח גולמי, אם מישהו קונה בניין ספקולטיבי ריק ומזכיר אותו תוך שנתיים, הוא משאיר 30% רווח גולמי. בתקופה שלפני שנה השמאי היה משאיר רווח גולמי של 10%. זה אומר, אגב, זו דוגמה טובה להראות שבכל נכס שלנו שתהיה הפתעה לרעה ודייר יעזוב, יפשוט את הרגל, אנחנו ניכנס בשומות ובערכות שווי, וכל מקום שנעשה עסקה ונמלא vacancy יהיה תרומה משמעותית ל-value, כי השמאים בארצות הברית בצורה חריפה מענישים שווי של בניין כשהוא ריק. נתן מעיץ בי, אז אני אקפוץ במהירות ללונדון. בלונדון עצמה האינפלציה כבר מתחת ל5%, גם שם נראה יש השתתות על האינפלציה, אבל הצמיחה בלונדון או בבריטניה בכלל יחסית נמוכה, נושק ל0 השנה, הצפי אומר 0 שנה הבאה, כנראה יש השלכות עדיין של הסכמי הברקסיט. אם כבר אמרתי, בברקסיט יש נקודה חשובה, שהאמריקאים בברקסיט יצאו מהסדר שהוא חשוב מאוד לנו, שנקרא הורייזון. הורייזון זה הסכם תוכנית המענקים האירופאית, ומשמעות של זה שקיימברידג' בבריטניה, לא קיימברידג' ליד בוסטון, חברות מחקר בקיימברידג' לא זכאיות ליהנות מקונסנט, מתמיכה של מענקי מחקר מאירופה, או חברות אירופאיות ששתפות פעולה עם חברות בקיימברידג' לא יכולו לעשות, זה לא היה eligible cost, וזה דבר שהיה עלול לפגוע בקיימברידג'. אני שמח להגיד שבשבועות האחרונים זה נפתר ובריטניה חזרה לתוכנית הזאת, שזה משמעות חשובה לקיימברידג' עצמה. לעניין ההלוואות, שנתן כבר אמר מה המשמעות של העלאת תוצאות ריבית ופגיעה ביחסי כיסוי, אנחנו פרענו, הייתה הלוואה אחת של טלפון האוס בלונדון עצמה שהגיעה מועד פירעונה, במועד פירעונה היקף ההלוואה ירד מ-63 מיליון דולר, 10 מיליון דולר, יש לנו שתי הלוואות שהגיעו לפירעון בשנה הבאה, הלוואה אחת זה 169 יוניון סטריט, זה הלוואה שנציבות הכבאות של לונדון, בניין שנציבות הכבאות של לונדון מאכלס אותו ב100% גורם ממשלתי, אנחנו מניחים שאם גלגול ההלוואה נפחית בגלל העלאת הריבית, נצטרך להביא 10 מיליון פאונד אקוויטי כדי להפחית את ההלוואה. יש לנו הלוואה נוספת שתגיע מועד פירעונה במהלך אפריל שנה הבאה. ווטרסייד, M&S יושבת שם, מקס ספנסר. אנחנו עכשיו בתהליך של רנט ריוויו איתם, once נגמור אותם, ואנחנו בנגושיישן מול הבנקים, once נגמור אותם, נגמור את הנגושיישן מול הבנקים, אנחנו מניחים שגם שם נצטרך להביא אקוויטי ולהפחית את היקף ההלוואות בין 20-30 מיליון פאונד. אני מדלג פה על הוולואציות של באופן פחות מעניינות. כהשקעות שלה לא נכנס, אני עכשיו רץ ממש מהר כדי שאנחנו לא ניכנס לחדר שוב פעם ויעץ בי. כמובן שסיפורי ה-P&L שלנו השנה זה השערוכים השליליים, יש לנו הפסד בריבון של 460 מיליון שקל, מתוכו 490 מיליון שקל, זה הפסד, חלקנו בהפסדי שערוך. כמו שנתן אמר, וזה חשוב מאוד, ה-FFO שלנו, חלקנו מה-FFO מכל החברות הבנות, עלה ב10% לעומת תקופת אשתקד, וזאת למרות שהוצאות הריבית שלנו עלו באופן משמעותי, יש לנו 1.4 מיליארד שקל איגרת חוב צפה על בנק ישראל סדרה 10, והוצאות הריבית בגינה עלו באופן משמעותי, אני מעגל, ריבית עלתה כמעט מ-0 ל-4.75, בפברואר הקרוב אנחנו קוראים 25% מהסדרה, מה שיקטין את היקף החשיפה שלנו לריבית משתנה, אובליגו כבר נתן ציין, אני לא יחזור, וחשיפת מטבע נתן יסביר, אז אני לא יחזק שוב פעם, אז אני מחזיר אליכם. נתן? אתה על מיוט. יש אישור. על הכחול. תודה רבה נתן, תודה אורן. כן, הגיעו מגוון שאלות, אנחנו כבר מתחילים. נתן, שאלה ראשונה, אם אתה יכול להתייחס לגבי רמת המינוף בקר, התייחסות שלך.
כרגע רמת המינוף שלה היא באזור קרוב ל-50%, אני חושב 48 או 50%, שהיא הייתה ברמה של כ-40%, וכתוצאה מירידות השווי. ומחירת אלם כמובן הורידה את המינוף באופן די משמעותי, ואנחנו היום באזור ה-50%, נדמה לי המספר המדויק, אני צריך שנייה אם אתם... לא, נתן, אתה אומר מספר שהוא נכון, גם כאן יש לה קווים של 400 מיליון דולר עם אופציות קאפ, וגם ההלוואות האחרות יש ספופ וקאפ, זאת אומרת, רוב האשראי שלה מגודר לבין, לעתים אפילו לשנתיים קדימה למחירי הכסף. תודה. שאלה לגבי אטלנטיק בבוסטון, צפי לגבי השכרה ומתי צריכים לפרוע את המימון. הלוואת ההקמה היא לעוד שנתיים בערך, אורן, נכון? עם האופציות להלוואת ההקמה יש שתי אופציות, שנה ועוד שנה, ומסתיימת באמצע 26, קיץ 26. הכי מימוש שני האופציות, קיץ 26. וההשכרות, כרגע יש משא ומתן, מתחילים משאים ומתנים בענף הזה של על פי רוב באים יותר מהיום להיום של זה, ואנחנו מניחים שבשנה הקרובה שבחודשים הקרובים תהיינה כבר השכרות ראשונות, ובמהלך השנה הבאה הבניין יושכר. אורן, התייחסת בדברים שלך לסיין פרופרטי בקר, אם אתה יכול לחזור לחדד את הסיבה לירידה שלו. בעיקר מצד אחד, מכיוון ש-One Congress זה בניין שהוכלס רק 60% והוא הגיע ל-100% בשנה הבאה, היה לו גידול ב-NOI סדר גודל לשנה הבאה של 25 מיליון דולר. זה מתקזז אבל מפגיעה בנכסים אחרים, same property אחרים, סדר גודל של 25 מיליון דולר, אני מעגל וזה in a kind wash. לא, שואלים על same property NOI, אורן, על מה שהיה, לא על מה שיהיה. על מה שהיה. היה גידול של 2.5 מיליון דולר מנכסים שבאוכלסים, בעיקר One Congress, והפסד של $1 מיליון בגן NOI מידע שפשט הרגל. יש עוד מחיקה חשבונית של $2 מיליון ולא תזרימית. יש מה שנקרא בארצות הברית SLR או Straight Line Rent, סוגיה חשבונית שהדייר פשט הרגל מחקו את זה, זה לא משהו תזרימי. הייתה עוד השפעה לא תזרימית של $2 מיליון. קיצור, גידול של 3, קיטון של 3. תודה אורן. נתן, יש פה כמה שאלות לגבי ברוקטון, אם אתה יכול, השאלה היא לגבי מה חלקכם בהון שתצטרכו להזרים לברוקטון בשביל לעמוד ביחסי כיסוי הריבית של ההלוואות הרלוונטיות. אנחנו מחזיקים בברוקטון נדמה לי 83%, ונצטרך להביא כ-83%, זה חלקנו בהון פחות או יותר, וזה מה שנצטרך להביא. להלוואות, לפי מה שאנחנו צופים עתה, להלוואות נצטרך להביא את ה-83% מסדר גודל של 40 מיליון פאונד כדי להביא הון עצמי להפחית את ההלוואות בשנה הבאה. אם נתניע את התהליך של בניית הבניין שנתן ציין, עוד חלקנו מ-60 מיליון פאונד. תודה. נתן, הממשל האמריקאי הודיע על תוכנית להסבת משרדים למגורים להשכרה. החברה מקדמת שינוי לחלק ממבני משרדים של ארצות הברית לייעוד של מגורים. אורן, אני אתייחס, יש בניין אחד שאנחנו בודקים עכשיו, אפילו לא הסבה שלו, אלא הריסה שלו ובניית בניין מגורים במקומו. צריך להבין שהממשל מנסה לקדם בתוכניות כאלה ואחרות, מענקים כאלה ואחרים כדי להסב בנייני משרדים. רוב בנייני המשרדים, אתם שואלים אותי בגדול, באמריקה אי אפשר להסב אותם למגורים. זה תלוי בגודל הקומה ובניינים ישנים ומערכות וכו' וכו'. אני מניח רבע או שליש מבנייני המשרדים יהיו מתאימים לזה, וזה ייקח את הזמן שלו. בקר יש לנו פרויקט אחד, שעל פניו כרגע עושה רושם, שהערך של המבנה כקרקע לצורך העניין, להרוס את הבניין, יש חניון שזה משמעותי, כי צריכים למגורים גם צריכים חניון, זאת אומרת, להרוס את החלק העליון של הבניין ולבנות מבנה חדש, כרגע לפי השמאויות ולפי הניתוחים, הרבה יותר כלכליים ממה לשמור אותו כבניין משרדים. עם זה שאתה הורס ותוך שנתיים בונה וגומר את הכל, כרגע קר בודק את אחד פרויקט אחד, גם הבנק שמלווה, או במקרה הזה נדמה לי זה חברת ביטוח, חושבים שזה, כמו שזה נראה כרגע, נראה גם להם כפתרון מצוין לנכס הזה, וזה נכס שנדע במהלך השנה הקרובה, אם אנחנו
הולכים לדבר הזה. קאר גם בודקת ובאופן שוטף כרגע עסקאות של רכישת קרקעות ליזמויות, למגורים להשכרה בוושינגטון, הזדמנותיות מה שנקרא, כי יש יזמים שהם בבעיה, ויכול להיות שהיא תיקח עוד פרויקט לא גדול ותיכנס לנושא הזה. כמו האלם שמכרנו, שהיה פרויקט מאוד מאוד מוצלח מבחינת היזמות שלו, אז קאר שוקלת ומסתכלת, היא מתייצבה גם דרך אגב, אבל כל זה בלי שום הזרמת הון מהבעלים. אמרנו לקאר, גם אנחנו, גם ג'יי.פי מורגן, אל תבנו עלינו לשנה הבאה, ולכן הכל נעשה בתוך המסגרות ובתוך האפשרויות של קאר, תוך הסתכלות על כל היחסים הפיננסיים הנדרשים וכו'. תודה, אני חוזר רגע לברוקטון, אם אתה יכול רק במילה לגבי שוק המימון באנגליה, איך הוא נראה, זו שאלה ראשונה, ושאלה שנייה בכלל, האם יש איזשהו קושי מבחינת השקעת שטחים? שוק המימון באנגליה, חוץ מזה שהריבית התייקרה, אז בגדול, זה לא השוק האמריקאי, בשוק האמריקאי ממש יש חוסר רצון מוחלט להלוות. בשוק הבריטי, אמרתי לכם, הגורם היותר קובע עכשיו זה יחס כיסוי שהבנקים מסתכלים עליהם, ולכן זה בגלל שהריבית היא יקרה, אז זה גורם לזה שהם יכולים להעלות פחות כדי להיות עם יחס כיסוי מתאים, אבל תכלס אין בעיה, ואנחנו רואים בהלוואות שלנו שמסתיימות, הסתיימה הלוואה אחת השנה, ערכנו אותה, לא יודע, הייתה 60 מיליון, הוערכה ב-50 מיליון, זאת אומרת, הבאנו 10 מיליון פאונד הון עצמי, הלוואות נוספות שיש, דיברנו על זה, שיש לנו בשנה הבאה שתי הלוואות שיש להן מועד פירעון, אחת באפריל, אחת בספטמבר, אז אנחנו, תלוי בריביות שיהיו, תלוי בדברים שיהיו באותו רגע, אנחנו יכול מאוד להיות שאנחנו נצטרך להזרים ולהקטין קצת את ההלוואות ולחדש אותם בתנאים הנדרשים כדי לעמוד ביחסי הכיסוי. תודה, נתן, אני חושב שכיסינו את הכל, אפשר לסכם. אוקיי, חברים, אנחנו מסיימים עוד רבעון מה שנקרא, ועוד 3 חודשים ניפגש בשנתי. אני מאחל קודם כל לכולנו פה בעם ישראל, מה שנקרא, את שהרב כבר יהיה מאחורינו. סך הכל אנחנו באמת בתקופה לא פשוטה, אבל אני יכול להגיד לכם נכון שאני בסיכומו של דבר, כמו רוב אנשי עסקים, אופטימיסט בלתי נלאה, אבל אני באמת חושב, מרגיש ומאמין שמהלימון או מהצרה הגדולה שקרתה לנו בחודש שעבר, אנחנו נתרומם כאומה ונבין מה חשוב ומה באמת חשוב לכולנו, ונצא לצמיחה ולגידול ולהתפתחות בכיוון חיובי בשנים הקרובות. ומאחל באמת גם כן לכל מי שבמילואים בסיכומו של דבר שיחזור הביתה ומהר, ושנחזור לחיים שהיינו רגילים אליהם לפני שנה, גם בצד הפוליטי ובעיקר בצד הפוליטי, ולתקופה יותר שקטה. ותודה רבה, וניפגש בהמשך. להתראות.